השעה 4 לפנות בוקר. בעוד 5 שעות תגיע רכבת התחתית למעלה גבעת מזרח. להזכירכם, בשל התקנות החדשות בעיר המזרחית בוטלו כל הנתיבים הנוסעים בדרך חזרה מערבה. רכבת מעלה גבעת מאחלת לכם הצלחה בחייכם החדשים במעלה גבעת מזרח. מעלה גבעת מזרח. אני לא מאמין שאני חוזר למעלה גבעת מזרח. השנים היו שנות ה-90 המוקדמות, ובכל בוקר בדרכי לבית הספר הייתי מבחין בילדה שיושבת לבדה ביער ומציירת מבוכים במחברת. לא הייתי טוב עם מילים, אבל הייתי טוב עם דברים. החלטתי לתת לה במתנה את מטוס הצעצוע האהוב עליי, הדקוטה דאגלס DC-3. אבל ממש כמו היפה והנר המדבר ההוא, אהבתנו לא יכלה להיות. שכן הילדה הייתה אריאל, אחותו של לא אחר מפזי גרינשפן. פזי גרינשפן. ליבו היה אפל כמו הלילה ושחור כמו מאוחר יותר באותו לילה, והטקטוק המוזר שבקע מבטנו היה הדבר היחיד שהפחיד אותנו בכל העולם. שכן כולם ידעו שפזי גרינשפן מתקתק מהבטן כי הוא אכל לילד אחד את היד עם השעון. פזי זרק לי את המטוס, הזהיר אותי לא להתקרב לאחותו שוב והטיל עליי חרם. נשארתי עם אחרון החברים הדמיוניים שלי. עד שיום אחד פנו אליי ירמי זינגר ואחיו מולי, גם הם קורבנות של פזי, והציעו לי להצטרף לחבורה שלהם. יחד עם אריק בלום, ילד פלא מקומי שפזי היה לועג להמצאותיו, היינו הילדים האחרונים שאף חבורה אחרת לא רצתה. וככה קראנו לעצמנו, החבורה האחרונה. בנפרד היינו לא יותר מאוסף של מפסידנים, אבל ביחד היינו חבורה של מפסידנים. ידענו שיום אחד פזי גרינשפן יבוא בעקבותינו. אני הצעתי שנבנה מבוך ענקי שיגן על הבית על העץ. אבל אז כל המשפחות במעלה גבעת מזרח החלו לנטוש את העיר, והיא נותרה שוממת. נשבענו שנשמור על קשר, אך לא עבר זמן רב, עד שעבר זמן רב. ומעלה גבעת מזרח הפכה לזיכרון רחוק. אבל היום הם קוברים את פזי גרינשפן, ואני חוזר למעלה גבעת מזרח. אחרי הכל, זה הייעוד שלי. ירמי זינגר? מה? מי זה? אין לי כסף לתת לך. ירמי? ירמי זינגר? אני לא ירמי זינגר. אתה ירמי זינגר. ירמי? איתמר ביקמן, זוכר? היינו חברים. תקשיב רגע, ירמי. לא, תקשיב לי אתה, ירמי. אני יודע מה אתה מחפש, אבל רק אחד מאיתנו יכול להגיע להלוויה הזאת, ושנינו יודעים שזה צריך להיות אני. אבל למה? הכל התחיל לפני 2 אני ואחי מולי סוף סוף הצלחנו להימלט לצרפת, לאחר שגנבנו את יהלום ציפורן פרעה, היהלום הגדול ביותר בכל מצרים. כבר ניערנו מעלינו את האינטרפול. היהלום היה בידינו, ואיש לא היה חושד בדבר, אלמלא היינו מנסים להבריח אותו בתוך המונליזה. נאלצנו להימלט גם מצרפת. שנה שלמה ברחנו ממדינה למדינה, ובכל מקום אליו הגענו גרמתי לאינטרפול לחשוב שמישהו אחר הוא ירמי זינגר, עד שלבסוף מצאנו בית בבלגיה. הבלגים הבטיחו שיגנו עלינו, אבל אז
פחות או יותר גנבתי את המלך שלהם, וגם העם הבלגי הפנה לי ולמולי את עורפו. לא נותרה לנו ברירה אלא להיעלם מהמפה לגמרי. השארנו את חיינו הישנים מאחור, ואני ומולי המסכן נדדנו עד לקצה העולם. במשך שנה ארוכה הסתתרנו באי בודד ומסתורי, בו הילידים חשבו בטעות שאני האל שלהם. כמו כן אמרתי להם שאני האל שלהם. חייתי שם כמו מלך, עד היום בו הגיע אליי ממעבר לים, הזמנה להלוויה של פזי גרינשפן. פזי גרינשפן. עד היום השם הזה מעביר בצמרמורת. חרף כל הסכנות ארזתי את מולי ומיהרנו בעקבות מסע ההלוויה, אבל כאן האינטרפול עלה שוב על עקבותינו. אז גרמת להם לחשוב שאני ירמי זינגר. כן. היי, תחשוב על זה כעלות הרפתקה שהייתה לנו. כמו פעם, זוכר? החבורה? כולם בשביל אחד? אחד בשביל כולם. מה? ירמי זינגר, כאן קפטן ג'ונסי מהאינטרפול! ג'ונסי! מר זינגר, אנחנו יודעים שגנבת את כל השעונים, המפות וספרי הקרימינולוגיה שלנו. אנחנו צריכים שתחזיר אותם כדי שנוכל לגלות מתי, איפה ולמה עשית את זה. אני לא ירמי זינגר! כן, זה מה שכולכם אומרים. למה הם תמיד אומרים את זה? להתראות איתמר, ותודה. אתה החלבן האמיץ ביותר שהכרתי. אני לא חלבן, אני אביר. יופי. מסע ההלוויה כבר בטח באמצע הדרך ליער המערבי. אני יכול להדביק אותם דרך המבוך, אבל בלי מפה זה כמו להיכנס למלכודת מוות. המבוך? רגע, אני יכול לעזור לך. יש לי מפה. יש לי מפה של המבוך. כל המלכודות מסומנות שם. מפה? מאיפה יש לך מפה? כשהיינו ילדים השארתי מפה ליד המבוך. תיקח אותי לשם ואני אראה לך איפה היא. אתה לא מבין? יש לי ערך. יש לי ערך בסיטואציה. אתה יודע, ירמי? יש לך הרבה מזל שהמסדר שלי לא מרשה לי להשתמש בחרב הזאת. אחרת כבר מזמן הייתי משחרר את עצמי. אתה מוכן להפסיק לדבר? אתה אמור להיות ירמי זינגר, תראה קצת כבוד. אני לא מבין. אם קפטן ג'ונזי הזה רודף אחריך כל כך הרבה שנים, איך הצלחת לגרום לו לחשוב שאני ירמי זינגר? הוא לא יודע איך ירמי זינגר נראה. אף אחד לא יודע איך ירמי זינגר נראה. אני מפליל כל כך הרבה אנשים. הוא לא יודע איך להתמודד עם זה, אז הוא פשוט עוצר את כולם. אבל אם הוא לא יודע איך ירמי זינגר נראה, אז איך הוא יודע שעוד לא תפס את ירמי זינגר האמיתי? יש לו דרך לדעת. מבחן. שרק ירמי זינגר האמיתי לא יכול לעבור. הדבר היחיד שמפחיד אותי בכל העולם. הנה זה. בדיוק איפה שהשארתי את זה לפני 20 שנה. על השביל? על השביל בדרך למבוך? פה החבאת אותה? לא אמרתי שהחבאתי אותה. בני שכבה יקרים, משפחה אבלה נכבדת. זהו אני, אריק בלום המופלא. ממציא המכונית המעופפת של אריק בלום המופלא. צריך לשים לה כנפיים, אולי כנפיים היה עוזר. מנוע. אריק. אם יש מישהו שאפשר לסמוך עליו שינסה לבצע כניסה מרשימה להלוויה, זה אריק בלום, ילד הפלא. מה קורה כאן? איפה מסע ההלוויה של פזי גרינשפן? היכן האבלים שימצאו נחמה במכונית המעופפת שלי? אריק, אתה העפת מכונית מצוק. מכונית מעופפת? זאת לא הייתה מכונית מעופפת, זאת מכונית רגילה שאתה העפת מצוק. מכונית של אבא שלי. המבוך. לקח לנו 6 שנים עד שסוף סוף סיימנו לבנות אותו. 6 שנים חיינו שם בפחד. ובסוף פזי גרינשפן בכלל לא הגיע. אריק היה חוטף שם טטנוס כל שבוע. טטנוס. אויבי הנצחי. רגע, אולי כדאי שניקח את אריק איתנו, הוא בנה את המבוך, הוא בטח יוכל לעזור. זה לא היה כבר. תודה על המפה, איתמר. אם כך, הכל נגמר. אני פשוט אניע את החללית שלי ואחזור למלמק. ירמי, נראה לי שהוא לא בסדר. שלום, בני משפחת טאנר. תודה על הכל.
ובכן, לי זה נשמע כמו סיום נהדר. אריק חוזר למלמק, אתה קשור לעץ, ואני הולך לראות את פזי גרינשפן נקבר באדמה. זו בהחלט הייתה הרפתקה מצוינת. איזו הרפתקה? עוד לא עשינו כלום. אתה לא יכול לעשות את זה. אני באתי לכאן כדי להגשים את הייעוד שלי. אני לא יכול לחזור הביתה לפני שזה יקרה. אריאל גרינשפן, אחות של פזי, היא בטח תהיה שם. תמיד הרגשתי שהיא נועדה להיות שלי, ועכשיו שפזי מת, אולי סוף סוף זה יקרה. אריאל. היו לה עיניים, שיער, הכל היה לה. התכוונתי להגיע להלוויה הזאת, ושם, בדיוק כשהכומר היה שואל אם למישהו יש התנגדות, רציתי לצעוד קדימה בשריון כסוף ולהצהיר סוף סוף על אהבתי אליה. כשברקע מתנגן I would do anything for love של מיטלוף. אני לא בטוח שאתה יודע מה קורה בהלוויות. זאת ההלוויה הראשונה שלי. סיפורך המשונה נגע לליבי, ידידי אלכימאי. אביר. שכן גם אני, אריק בלום המופלא, חלמתי על ההלוויה הזאת. פזי גרינשפן היה לועג להמצאות שלי, אבל אני אוכיח לכולם שהוא טעה, באמצעות השעון הזה, שמראה את השעה באמצעות משוואת חילוק. רואים? השעה היא 1 ושארית. בשבוע הראשון של כיתה א', פזי גרינשפן גנב את חולצת צבי הנינג'ה שלי. אמרתי לו שיחזיר לי אותה, אבל הוא לא הסכים. הוא נשבע שהוא ייקבר בחולצה הזאת. ואני נשבעתי שאני אהיה שם בהלוויה שלו ואגנוב אותה בחזרה. אני הולך לקיים את השבועה שלי. אני מקווה שהוא קיים את שלו. שלפו חרבות! הגנב מתחבא בין שיפולי היער! פרסות מנחושת. חושנו לפני שבוע. 10 ימים לכל היותר. קדימה חברים. הם לא יקברו את פזי גרינשפן לנצח. פשוט תפתח לי את זה כאן. אתה צריך לעזור, זה ממש מקדימה. שברת את זה. ראית ששברת את זה? פשוט לא שמת לב ושברת. זה שבור, תעזור. דלת. אנחנו נפגשים שוב. השוואה בלומיאנית. לא חשבתי שאראה את אחד מאלה שוב. השיטה הבלומיאנית הייתה אמורה לשנות את העולם. היא מכילה 12 ספרות ב5 גדלים שונים, ואפשר לחלק בה ב0 למעשה! זה הכרחי. נכשלתי בכל המבחנים בחשבון, כי החלפת את המחשבון שלי במחשבון בלומיאני. אני מכיר את השיטה. כל מהפכה דורשת קורבנות. אפילו אתה לא השתמשת במחשבון בלומיאני. אני הייתי חיוני. אתה קיבלת רק מאיות. אני ניסיתי לחלק 2 ב-2 ויצא לי קיפוד. איך הייתי אמור לעבוד ככה? הקרבה שלך חקוקה בדפי ההיסטוריה. אריק, תפתור כבר את הדבר הזה כדי שהדלת תיפתח. עבר הרבה זמן. שפק באחיזת פרולקס. מייבאים את התמו הגדול. מקמטים את השפק פרולקס בפונזגין. טובלים את הסחוסה בפונט. מייצאים ובכן הפריצה, המבוך ינהל בתוך פרולקס
עוד מה שניות? שכחתי לחלק באפס. אף פעם לא הייתי שוכח לחלק באפס. אריק, כמה זה פרולקס במספרים רגילים? אי אפשר להמיר את זה לשיטה העשרונית, זה לא עובד ככה! אבל כמה זמן זה נותן לנו? כמה זמן בשניות? אני יכול להגיד לך כמה זה בליטרים! המבוך קורס! איתמר, זאת רק הרכבת התחתית. מולי, את הסך! מולי, כשנסיים פה תגנוב חלק מהדברים האלה בחזרה. חבל. תפוח. טוב, זה יסליק. מה זה? הכל בסדר, הספירה לאחור בוטלה. עוד ליטר אחד, והיינו אבודים. ימינה או שמאלה? אני לא יודע, לא אמורה להיות כאן צומת, אמורה להיות כאן רק פנייה שמאלה. אני לא טוב עם מפות. אבל אתה רב חובל. הוא לא רב חובל, הוא כלבן. יש לו שריון של רב חובל. אני אביר, אריק! יש לי חרב ועניבה. אביר, אתה לא אביר, איתמר. אין אבירים. יש אבירים, אני אביר במסדר המלך של מעלה גבעת. אנחנו 5. כרגע יש 2 בשנת שבתון. למה צריך מסדר מלך אם אין מלך בעיר? רק מעטים יודעים את זה. אבל כשהקימו את העיר, חלק מהמייסדים רצו לקרוא לה מעלה המלך כדי להוכיח את אהבתם אליו. האחרים, שטענו שאהבתם למלך גדולה יותר, רצו עוד יותר לקרוא לה על שמו ודרשו שהשם יהיה גבעת המלך. בין הצדדים פרצה מלחמה, והמלך נהרג מיד. אחרי שזה קרה, שני הצדדים החליטו שהדבר הטוב ביותר לעשות הוא לטאטא את כל הסיפור הזה מתחת לשטיח ולהכחיש שאי פעם היה מלך. הגופה שלו הושלכה לנהר, משפחתו הוצאה להורג, וכדי שאף אחד לא ישאל שאלות, הוחלט לפצל את העיר למזרח ומערב ולמחוק את המילה מלך מהשם שלה. מעלה גבעת. מעלה גבעת. האגדה מספרת שעמוק בתוך המגירה הכי חלודה בארכיון של מסדר המלך נמצאים מסמכים שהצילו אנשי המלך, שמוכיחים שהיה מלך בעיר. המגירה חלודה וידיתה שמנונית, ואין איש אשר יוציא אותה. אבל האגדה מספרת שיום אחד יגיע האדם שיצליח לשלוף החוצה את מגירת הצדק. הוא אשר יהיה יורש לכתר, והוא שיאחד מחדש את העיר. והיא גם מספרת את כל מה שסיפרתי לך עד עכשיו. בשביל הרקע. קראת אותה נכון. את מה? מפה. מה? או שהפנייה הזאת נוצרה מעצמה, או ש... המבוך. הוא חי. לא, הוא לא חי מטומטם, הוא עשוי מחרא שמצאנו. מישהו שינה את המבוך. אני צריך ללכת. מה? לא השעון! לא השעון, ג'ולסי! לא השעון! אנסה איתך, ג'ולסי! לא השעון! ג'ולסי! ג'ולסי! טוב, אני עוזב. לא, אריק, אתה לא יכול לעזוב עכשיו. הלוויה של פזי גרינשפן מחכה לנו בחוץ. כל השכבה האבלה חייבת לראות אותך. אריק בלום, חשמלאי המוסמך? אשף מדע. כן, זה. עזאזל! אתה צודק. אמנם המכונית המעופפת שלי התרסקה, והשעון הדיגיטלי שלי, שמראה את השעה באמצעות משוואת חילוק, ללא ספק נשבר כאשר התחתי את המזוודה ברצפה. זה הרגע. אבל אני עדיין אוכל להרשים אותם באמצעות ההמצאה הזו. חצי אחד, עיפרון, חצי שני, עיפרון אחר. מעולה. כן, הם בטוח יאהבו את זה. אריק!
אריק, איפה אתה? זה אינו יום טוב עבור אריק בלום המופלא. אתה אמור לסובב את הגלגל מערבה, אבל בלי מפה אין איך לדעת איזה צד זה מערב. הפסדתי. הפסדתי לעצמי, מהעבר. אבל יש לי מצפן, אז... אתה בכלל זוכר מי אני? מה? אני אריק בלום, ילד הפלא. אני הופעתי על הכריכה של המגזין ילדון גאון, אתה מבין? הייתי ילד המחשבים הכי מבוקש בכל העיר המזרחית. דודים, שכנים, כולם רצו שאני אעזור להם להפעיל את המדפסת. הילד הזה הוא גאון מחשבים, הם אמרו. תראו כמה מהר הוא מקליד, הם אמרו. למד אותנו על האינטרנט הזה שלכם. הם ביקשו. זה נכון. הוא התקין לאבא שלי את המדפסת. ראיתי זאת במו עיניי. כן. אבל היום אני אריק בלום, אשף המדע, קוסם שמלמד כימיה במסיבות ימי הולדת של ילדים שההורים שלהם לא יכלו להרשות לעצמם קוסם אמיתי. אריק בלום, אתה כבר לא ילדון גאון. אתה ילדון כישלון. הרכבת התחתית. מה? הרכבת התחתית. היא אמורה לנסוע רק מזרחה. שמישהו יתקשר לעורך של המגזין ילדון גאון. אריק בלום חזר. או שיכולנו פשוט לנסות את שני הכיוונים. וגם היה לנו מצפן. היי, מי שם? מי שם? אני מזהיר אותך. אסור לי לשלוף את החרב הזאת, היא רק למטרות טקסיות. תן למדע לטפל בזה. טוב, די! ובכן. תראו מי חזרו לזרוק אבנים על ילדות. אתם. פזי גרינשפן הוא מפלצת! שמעתי מאיר מזינגר שהוא אכל ילד אחד את הילד עם השעון. מה להרוס לנו את הבית עליהם? אתה זוכר אותי, איתמר. הילדה שבגלל מה שהמצאתם על אח שלה, כל הילדות בכיתה הוציאו נגדה צו הרחקה. הילדה שבגלל מה שהמצאתם על אח שלה, אף אחד לא הגיע ליום ההולדת שלה. חוץ מקטועת הידיים, האיש שהרגישה שאין לה מה להפסיד. הילדה שבגלל מה שהמצאתם על אח שלה, הייתה צריכה להעביר את כל כיתה ו' בתחפושת ושפם ולהעמיד פנים שהיא תלמיד מתוכנית חילופי סטודנטים מבלרוס בשם ורגוס. ברקס היה החבר הכי טוב שלי. אריאל גרינשפן, את המערכות של פזי. מה? לא, אני לא... איפה? אוקיי, כן, טייפ. אני צריך טייפ, אני חייב טייפ. יש למישהו טייפ? אין למישהו טייפ. בסדר, נעשה את זה בלי טייפ. אריאל גרינשפן! אריאל
אריאל גרינשפן, זאת אריאל גרינשפן! הוא אמר לי שהוא ייקח אותי איתו לתוניס! עכשיו זיקוקים. אז מה קורה? בדרך להלוויה של פזי? אתה באמת לא רואה מה הולך פה? מה? הוא רמאי, איתמר. זה כל מה שהוא תמיד היה. הוא הוביל אתכם אחריו בדיוק לאן שהוא רצה, ואז גנב לך את המפה וברח. הוא מתכנן משהו. אני לא יודעת מה, אבל אני שמחה על ההזדמנות להרוס לו את התוכניות. הוא לא מחפש הלוויה, איתמר. פזי לא מת. ירמי שלח לכם הזמנות מזויפות להלוויה מזויפת. איתמר, תודה לאל שהגעתם. אין הלוויה, הזמנות מזויפות. זה פזי גרינשפן. הוא הביא אותנו לפה כדי להרוג את כולנו. תחתוך את החוט השחור כאן ותנטרל את הפצצה. בדיוק כמו ביסודי. אתה זוכר אותי, ירמי? הילדה שבגלל מה שהמצאתם על אח שלה... גברת. אריאל גרינשפן. מה זאת אומרת מה שהמצאנו על אח שלה? אתה יודע על מה אני מדברת. היום הראשון של כיתה א', פזי הגיע עם אותה חולצת צבי הנינג'ה כמו שלך. הוא חזר הביתה בהתרגשות וסיפר לאמא שלי שהוא סוף סוף מצא חבר. ההורים שלי קנו לו גלידה ועשו חגיגה בסלון, ופזי היה מאושר. אבל למחרת, פזי המסכן גילה שאותך זה לא שימח כלל. למעשה, בזמן שהוא חגג, אתה המצאת עליו סיפור נוראי מהגיהנום. זה לא נכון, פזי גרינשפן היה מפלצת. הוא תקתק מהבטן, את יודעת. כי הייתה לו מחלה נדירה שגרמה ללב שלו לתקתק. פזי גרינשפן תקתק מהבטן כי הוא טרף לילד אחד את היד. אתה גנבת את זה מעלילה של פיטר פן! אבל זה לא שינה לכם, כי זה נתן לכם הצדקה להתעלל בילד המסכן הזה, עם מחלת הלב, והסכרת, והמשקפיים. ואז, בוקר אחד אתם פשוט זרקתם לו לפח את המטוס צעצוע האהוב עליו ביותר. דקוטה דאגלס DC-3. כן. כל החברים הדמיוניים שלו היו על הטיסה הזאת. בלילות הוא עדיין יכול לדמיין אותם צורכים. ההורים שלי נאלצו לאשפז אותו במוסד סגור בצרפת. הם עזבו את העיר, המפעל של אבא שלי נסגר, הוא מוטט איתו את העיר המזרחית, ואני ברחתי לכאן. למבוך. אני שליטת המבוך הזה עכשיו. אני מכירה פה כל פינה וכל מלכודת. ואני אף פעם לא שוכחת לחלק באפס. ישר במתמטיקה. אבל גם זה, איתמר, לא יחזיר את המשפחה שלי, או את העיר היפה שהחרבת. והכל בגלל שאימא שלי שלחה את פזי ליום הראשון בכיתה א' עם החולצה הלא נכונה. איתמר, זה נכון. כל זה קרה באשמתך, אבל בגלל זה הוא פה. הוא פה כדי לנקום בנו. הוא מנסה לתמרן אותך, איתמר. אל תחתוך את החוט. אל תקשיב לה. זאת לא פצצה אמיתית. תסתכל עליה. אלה גזרים. אלה גזרים מתפוצצים. אלה מה? גזרים מתפוצצים. גזרים שעושים מה? תחתוך את החוט. איתמר, הוא מנסה לנצל אותך שוב. את מטורללת. אתה נוכל. את יכולה להחזיר את ברגר שוב? רק לרגע.
איתמר, למה אתה בכלל מקשיב לו? אתה יכול להשתמש בחרב. הם מזדהים עם כבלים. אתה לא יכול להיות כל כך מטומטם. אף אחד לא יכול להיות כל כך מטומטם. עשית את זה, איתמר. לא, אתה לא! זאת לא פצצה אמיתית! ולחשוב שאני התכוונתי לתת לך לשבת לצידי בזמן שאני מולך על מעלה גבעת המאוחדת עד סוף הדורות. אני לא... רגע, אתה רצית לעשות לי מה? כן, אני... התכוונתי להגשים את הנבואה ולהיות המלך. הנחתי שברגע שאני אשיג אותך, העם יכיר בי כמלך המיועד. פשוט תחושה כללית שנועדת לשרת כמלכה שלי מעתה ועד עולם. אלא אם כן אמות צעיר, ואז יקברו אותך לצידי בעודך בחיים. ואז ישרפו את שתי ארונות הגבורה שלנו עד אפר כסמל נצחי לאהבתנו. אפילו לא השארתי כסף למונית חזרה. פשוט הנחתי שההמונים ייסעו אותי הביתה על כתפיהם. עכשיו אני חוזר בלי כלום. אפשר לא לחזור, איתמר. אפשר להישאר כאן. אמרת שבאת לכאן להגשים את הייעוד שלך? שאתה לא יכול לחזור לפני שזה יקרה? מה אם לבוא לכאן היה הייעוד שלך? תראו אותנו. כולנו עדיין כל כך אובססיביים למה שקרה לנו כאן. אולי זה כי לפה אנחנו שייכים, כי מעולם לא רצינו לעזוב. כי פה היה לנו כיף. אז הרסנו לילד אחד את החיים ומוטטנו את העיר המזרחית. למדנו מזה, ולעולם לא נעשה את זה שוב. איתמר, ניסינו להיות מבוגרים ונכשלנו. אבל פה אנחנו יכולים להיות אבירים, או קוסמים, או... מולי? אז ההלוויה הזאת, היא הייתה בלב שלי. כל הזמן הזה. ג'ונסי! כן, זה. מר זינגר, אתה מואשם בגנבת חלקים נכבדים מהחומה העדיין די גדולה של סין. אין לך יותר לאן לברוח. קרא את עצמך לחללית תכף ומיד. אני מניח שפה זה נגמר. לא, איתמר. אני סיבכתי אותך מספיק. הילדים הכי נוראים בעולם. אתה בטוח שג'ונזי יאמין שאריאל היא עיר מזינגר? בשנה שעברה כמעט הצלחתי לגרום לו לחשוב שהוא עיר מזינגר. אני בטוח שיהיה בסדר. איתמר, תשחרר אותי, טוב? תשחרר אותי ואנחנו נהיה ביחד, בסדר? אני אהיה המלכה שלך ל1000 שנים, והנבואה... אהבת אמת, מה נפלאות דרכייך? השנים היו שנות ה-90 המוקדמות. איתמר, אריק, מולי ואני הקמנו חבורה ובנינו בית על עץ. אלו היו הימים הכי טובים שהיו לנו. אך כעבור זמן מה, עבר זמן מה. וכמו כולם, גם אנחנו התבגרנו והמשכנו הלאה. אבל אולי מעולם לא היינו אמורים לעזוב. אולי לכאן אנחנו שייכים. אולי כל מה שהיינו צריכים זה מישהו שיוביל אותנו חזרה הביתה.